אנחנו? מה המקום הזה? ברוכות הבאות לעולם שלנו, שנוצר בעזרתו של אדון מיקל. כן, ובקרוב תגלו שכאן עוצמת הכוחות שלנו מוכפלת. אתם בטח צוחקים עליי? עכשיו תורנו! גם המסך השחור שיורד הופך את עצמו לצליל נפלא כל כך. כל מהים, אז בואו נתחיל מופע נהדר, והוא רק בשבילכן. מתעוררים בשקט עכשיו, כללים אפלים מליבנו הקר. תפסיקו בבקשה! שפות מזויפת מבעד מראה, כמו מחרוזת גלים שקשורה ליחדיו. השורת תפלת יעד כשתראו שכל משאלות לבכם יתגשמו, ואז גם אתם תקדישו למהיים. נגן מנגינה, אנחנו נשיר קול מהים, עוצר אהבה. שוב המסך השחור שיורד לוקח אליו אנרגיה אפלה, בלי הפסקה מתערבל בתוכה ללא התראה, עכשיו נעלם ללא קול. הוא יהרוס את קשרי הפנינים.